בגלל שזה הטכניון, המוסד הטכניון, אז אמרו לי, השומר אמר לי, תשמע, זה הטכניון. ואז בתשע וחצי אנחנו חייבים לפנות את המקום. ואם רוצים שאלות או זה, צריך להיות למטה. אמרתי לו, בסדר, בעיה. נתחיל. אז שמי עזרי טרזי, ואני היום אדבר על נושא שהפך להיות באזוורד מאוד רציני בתחום של עיצוב תעשייתי ובכלל עיצוב תעשייתי. אפילו הילד הזה צורח על הסיפור הזה. מדברים עליו הרבה, והיות ויש כאן קהל מגוון, אנשים בוגרי תואר שני בעיצוב תעשייתי ששוקלים ללמוד פה דוקטורט, לפחות שניים פה בקהל, ויש פה גם אנשים שלא מכירים בכלל אולי את התחום. מי לא ממש מכיר את התחום של הדפסה תלת-ממדית בכלל? זה היה מעניין אותו. מי מכיר קצת, אבל היה רוצה לשמוע יותר? אוקיי. אז ננסה לכוון את ההרצאה בצורה כזאת שהיא תתאים לכל סוגי הקהל המגוון שיש כאן. ונתחיל בעצם סקירה היסטורית. זאת ההיסטוריה של ההדפסה בכלל, כשהרעיון של ההדפסה הוא רעיון שנובע מהעובדה שאנחנו יוצרים משהו שיכול לשכפל את עצמו בעצמו. כשזה קרה לדפוס, אז זה העביר את הכתיבה הידנית לשכפול בתצורות טכנולוגיות שונות. אנחנו רואים שההדפסה התלת-ממדית היא אולי המאוחרת ביותר בתחום ההדפסה, אבל היא עדיין מהפכנית בגלל שהיא משנה משהו שאנחנו היינו אמורים לעשות בכלים אחרים, וההיסטוריה שלה היא מאוד קצרה יחסית להיסטוריה של הטכנולוגיה. המדפסות הראשונות הוקמו בשנות ה-80. מה שאנחנו רואים בתמונה, צ'ארלס הל הוא היה הראשון לחלוץ בתחום הזה. יש הרבה מושגים בתוך ההדפסה התלת-ממדית, וההדפסה הראשונה התחילה משיטה שנקראת SLA, ניכנס אליה אחר כך. גם בישראל היו סטארט-אפים בשנות ה-80 שעסקו בתחום הזה. אחד מהם היה חברה שנקראת קיוביטל, שניסתה שיטה דומה, מיצוק באמצעות קרני לייזר בתוך נוזל, והייתה אולי מחלוצות התחום בעולם. ישראל בכלל היא חלוצה בתחום הזה, כי חלק מסוגי ההדפסות נוצרו לחלוטין כאן. חברת אובג'קט, שאחר כך מי ששמע עליה נרכשה על ידי חברת ענק שנקראת סטרטסיס, גם היא הייתה חלוצה בתחום. ככה נראה את נראה המכשיר הראשון, ואנחנו חלקים את ההדפסה באופן מאוד מאוד בסיסי. הוא מתחלק לשני סוגים. סוג אחד, אנחנו רואים בצד שמאל, הוא בעצם לקוח מהרעיון של דבק חם. אם אנחנו לוקחים את הרעיון של דבק חם, הוא להתיך פלסטי מסוג מסוים, להוציא אותו דרך דיזה. בעצם רוב המדפסות בטווח הנמוך של המחיר עובדים בשיטה הזאת. הדבר היחידי הוא שהדבק חם הזה יושב על מערכת שינוע ממוחשבת שמאפשרת לפלסטיק המותח להתבסס בשכבות שיוצרות שכבה על גבי שכבה את החפץ התלת-ממדי. היתרון של זה זה כמובן אפליקציה מאוד מאוד פשוטה יחסית, זולה יחסית, ויש היום מדפסות מהסוג הזה שכבר מגיעות למחיר של $300. כמובן שגם בתחום הזה של הדפסה
מהסוג הזה, רוב חומרי הגלם מגיעים בצורה של חוט, באובעים שונים, ובחומרים שונים. אם פעם היו מעט מאוד חומרים שניתן להדפיס אותם דרך מכשיר מהסוג הזה, היום יש מגוון מאוד גדול של חומרים. רק להסביר נקודה אחת שקשורה להדפסה תלת-ממדית, זה הנושא של תמיכות, בלשון המקצועית נקראת ספורטים, זה העובדה שכדי לייצר את החלק הזה של השיער, המדפסת בעצם צריכה בעצם לנוע על אוויר. אין לה יכולת להתמך על הבסיס כמו שנעשה בחלק התחתון. ולצורך זה היא יוצרת בעצם מראש תומכות, ספורטים, אתם תראו את זה אחר כך בדוגמאות שאני אביא, שגוזלים גם הרבה מאוד זמן וגם מצריכים ניקוי ידני של המערכת הזאת. זה אחת המגבלות של הטכנולוגיה הזאת שנקראת FDM. וגם לה יש היום פתרונות, יש היום חומרים שמסיסים שמודפסים באמצעות ראש נפרד ויוצרים את הספורטים האלה וכו'. רוב החומרים בטכנולוגיה הזאת הם חומרים פלסטיים. הנפוץ ביניהם הוא פלסטיק שעשוי מתירס PLA, ובנוסף לכך ניתן להרבב בתוך החומרים האלה חומרים נוספים, לדוגמה שבבי עץ, לדוגמה שבבי קרבון פייבר. אז לתוך הטכנולוגיה הזאת ניתן לשלב חומרים נוספים, כמו חומרים רכים, סוגים של גומי וכו'. הטכנולוגיה הזאת, שמוססת על מיצוק על ידי לייזר, בעצם עושה תהליך אחר, והיא מחולקת לכמה סוגים של מדפסות. המדפסות הראשונות שיצאו עם מיצוק באמצעות חומרים פלסטיים. החומר חייב להיות חומר מאוד ספציפי, ובאמצעות קרן שהיא לא קרן אחת, זה כמה קרניים שמייצרים נקודה, ממצקים את אותה נקודה, ובגלל מהירות הלייזר ניתן לייצר שכבות במהירות גדולה. תת טכנולוגיה לטכנולוגיות האלה הן טכנולוגיות שמבוססות על אבקה, כולל אבקות מתכת, שכל שכבה, המדפסת מוסיפה שכבה של אבקה, ממצקת אותם על גבי השכבה. היתרון של הטכנולוגיה הזאת שהיא לא דורשת ספורטים או תמיכות. היתרון הנוסף שהיא מאפשרת לייצר חומרים נוספים מעבר לחומרים הפלסטיים, ויש היום מנעד גדול היום של חומרים מתכתיים מסוג טיטניום, מסוג כמובן אלומיניום ואחרים, גם בתצורה של אבקות, שמערבבות חומרים פלסטיים עם חומרים מתכתיים. היתרונות של החומר הזה, של התהליך הזה, הוא דיוק רב יותר ואיכות מוצר איכותית יותר וחזקה יותר. כמובן שהמחירים של המדפסות האלה הם גדולים עשרות מונים מהמחירים של המדפסות החוטים. אני בכוונה לא מדבר על סוגים של חברות וכו', אבל יש מנעד מאוד מאוד גדול, אין באיכות ההדפסה וחוזק המוצר הסופי. מרכיב מגיע החומר? זאת אומרת שהקרן לייזר ממצקת. כן. החומר, מאיפה מגיע החומר? יש אמבטיות במקרים שנוזלים, ויש שכבות של אבקה שמגיעות דרך טונר, כמו הטונר של מדפסת מדפסת רגילה, של מדפסת לייזר. אז יש טונר של אבקה שכל פעם גורף פנימה שכבה, ממצקת אותם ומביאה עוד שכבה פנימה. אני אראה גם דוגמאות של הדפסות שנעסוק. ויש חומרים פשוטים, גם גבס, ויש גם חומרים מאוד מאוד מורכבים כמו טיטניום. אוקיי, דבר חשוב מאוד, עוד דבר נוסף לגבי ההקדמה היא גודל המוצר. המדפסות הראשונות ייצרו גודל מאוד יחסית קטן, קוביות של 20 על 20 סנטימטר רוחב פלטה ועד גובה של גם 20 סנטימטר, זה היה מקובל. ויש היום מדפסות בתחום של FDM, הסוג הזה, שיכולות להגיע לגדלים של 7 מטר על 4 מטר.
גם התחום של, לדוגמה, אבקות מסוג של גבס, או אבקות מסוג של חול שמיועד ליציקות, מגיעות לגדלים של מטר על מטר, על מטר, מטר מורכב הכוונה, וגם היום במדפסות חוט, יש שם מדפסות של מטר מורכב. שעשת מבטון, כן. בתים, נכון. אני אראה את זה עוד מעט. המדפסות הנוספות מעבר לחוט ומדפסות האלה הם פשוט, אם דיברנו על דבק חם, הסוג הפרימיטיבי ביותר זה באמת פשוט מזרק. לוקחים מזרק, אם על ידי מערכת חלזונית שדוחפת את החומר, ואפשר להזריק בפנים עוגיות וחומרי מזון, ועד סוגי קרמיקה שונים, ועד בטון. אבל זה מערכות יחסית מאוד מאוד פרימיטיביות. הדבר היחידי שהופך אותם להיות מדפסות, זה העובדה שהמזרק הזה נע על שלושה צירים. מערכת שלמה של ייצור דיגיטלי, שיחסית מתעלמים ממנה, ולא סבורים שהיא מערכת מתוחכמת כמו מדפסת, זה מערכת של החסרה. והיום אפשר להרכיב על מערכות CNC בהרבה מאוד צירים, מערכות שמחסירות מתוך גוש ומייצרות מוצרים לא פחות חשובים ואיכותיים, מערכות שעושות תוספה. באותה תוצאה, או אפילו בתוצאות טובות יותר. איפה מתחילה להיות הבעיה? הבעיה מתחילה להיות בעובדה שלמעשה ההבטחה הזאת של מדפסת מציטה את הדמיון ו... מתחילים לדמיין עולם שבו כל דבר יודפס וכל דבר יהפוך להיות בעצם מיוצר על ידי מדפסת, וכאן זו טעות מאוד שכיחה. הסיבה שזו טעות, אפשר לראות את זה על ידי הדוגמה הזאת. זאת כוס פלסטי שמיוצרת באיזה טכנולוגיה, מישהו מכיר? פסה. לא. זאת? לא הזרקה. וקום פורמינג, כן. זה תבנית, מתכת, מחרים יריעה, ופשוט באמצעות וקום מושכים את היריעה הזאת על גבי התבנית. את הכוס הזאת מייצרים בתבנית שמכילה 100 כוסות, 300 כוסות, בבת אחת. מיריעה מאוד דקה. המהירות של המשיכת וקום של הדבר הזה היא שניות ספורות, משהו כמו בין 15 ל-20 שניות. מייצרים 100 כוסות. כוס דומה, בהדפסה, מישהו בקי בהדפסה, כמה זמן לוקח להדפיס את הכוס הזאת? שעתיים שלוש. מה? תלוי במורכבות, אבל בוא נגיד, מדפסת מהירה ברזולוציה נמוכה, אפשר להגיד, 3 שעות. הפער הוא עצום, ולכן אם אנחנו מסתכלים על ההבטחה הזאת של הדפסה תלת-ממדית, אנחנו רואים, זו דוגמה למודל אחד שנבדק על גוף מאוד קטן, אנחנו רואים שהתבנית הכי זולה שאפשר לייצר לחלק הזה עולה בסביבות $1,000, ואז אנחנו בתהליך ההזרקה מהר מאוד מגיעים למחיר שהוא נמוך במספרים גדולים. בהדפסה אנחנו את אותו חלק נאמר נייצר ב$33 או $34, המחיר יהיה קבוע, גם בכמות של 400 יחידות, זה לא כמות גדולה, היא לא כמות תעשייתית. אז בסביבות ה-150 יחידות אנחנו מגיעים לסיטואציה שבה אין משמעות להדפסה תלת-ממדית. העלות המרכזית של יצירת מוצרים על ידי תבניות היא בכמויות קטנות, בגלל ההשקעה הגדולה בכלים, אם זה בתבנית ההזרקה או אם בתבנית הוואקום. אז צריך להגיד את זה, הדפסה תלת-ממדית היא מאוד מאוד טובה ליחידות מאוד קטנות, וליחידות שיש להם יתרון, אנחנו נדבר אחר כך באיזה תחומים יש יתרון. זו דוגמה נוספת שמדברת על ההפרשים
$20 ליחידה מסוימת, ובייצור המוני באמצעות הזרקה אנחנו מגיעים לדולר, קצת יותר מדולר. וזה עדיין, גם ביחידות לא בכמויות גדולות. אבל אז השאלה, האם אפשר להדפיס תבניות? בואו נדפיס תבניות ואז נחסוך את העלות הגבוהה של יצירת התבניות. אז עושים את זה, אבל יש בעיה מאוד גדולה בהדפסת תבניות. ההדפסה באופייה היא תהליך לא מדויק מאוד. לא מדויק ברמה של יכולת לייצר איכות מאוד גבוהה. פני השטח הם בנויים מתוך אותו תהליך של שכבות. וצריך להגיד עוד משהו לגבי הדפסה. מישהו עשה פה פעם בצק עלים בעצמו? לא, אה? זה לא הדור הזה. אז אנחנו בונים את בצק העלים שממנו אנחנו עושים את הבורקס או את הקורסו בשכבות, על מנת שאחר כך כשאנחנו נאפה את הדברים, השכבות האלה ייפרדו והפכו להיות קריספי. זה בעצם מה שעושים בהדפסה תלת-ממדית. אנחנו עושים שכבות, ולכן חומר ההתכה מתקרר ברגע שהוא מגיע אל אותה שכבה, וחוזק החלק הוא לא באותה איכות של חלק לדוגמה שעשוי מגוש מקורסם. אז זה עוד חיסרון להדפסה תלת-ממדית. אז מה מדפיסים בהדפסה תלת-ממדית? לא הגיוני להדפיס חלקים זהים שאפשר לייצר אותם באמצעות תבנית. כאן אנחנו רואים את אותו מזרק שמייצר הדפסה בקרמיקה. פה אני רוצה לעבור בעצם משיחה שהיא יותר טכנית לשיחה שקשורה לאסתטיקה של ההדפסה. היתרון הגדול של ההדפסה הוא יצירת החורים. בעצם הדפסת תלת-ממדית מאפשרת לנו לעשות חורים. מה היתרון הגדול בחורים? אנחנו נראה כמה דוגמאות לזה. אבל למעשה, אם אנחנו קוראים את הקורסה הספציפית הזאת, שעשויה משכבות של חורים, אי אפשר לייצר אותה בהזרקה. את הצורה הספציפית הזאת אי אפשר לייצר בהזרקה, כי הזרקה בנויה משני חלקים, או יותר לפעמים, שנפרדים, ואז החלק הזה צריך לצאת החוצה. התבנית לא יכולה להיכנס לתוך החורים האלה. אז בעצם היתרון האדיר של מדפסות זה דווקא לא החומר, אלא האין חומר שלה. בואו ניקח את הסבכה הזאת, שלצורך העניין היא עשויה כרגע טיטניום, מאפשרת לנו לייצר חלק שהוא יחסית חזק מאוד, ועברירי וקל משקל, לצרוכים של מחיצות וכו'. זה יוצר גם אסתטיקה חדשה, כי האסתטיקה שאנחנו מכירים היא אסתטיקה שנובעת מתהליכי הייצור. בוא ניקח דוגמה אולי של הדבר הזה. יצא לי לעבוד 7 שנים במעבדת החדשנות של חברת קטר. זה דרך אגב לא מיוצר על ידי חברת קטר, צחוק למטה, אלא על ידי מתחרה שנקרא ליפסקי. אז הכיסא הזה, חלק גדול מהאסתטיקה שלו נובעת מהאילוצי התכנון. לדוגמה, אובי החומר בדבר הזה חייב להיות אחיד. אנחנו רואים לדוגמה את הצלעות שנמצאות פה מאחורה, הן באותו אובי של יתר החלקים. גם לדוגמה הרגל חייבת להיות באובי אחיד. בוא נגיד לצורך העניין, לא בדקתי, 3 מילימטר. אז הרגל חייבת להיות בצורת רש. ויש פה עוד מרכיב נוסף, זה שהכיסא הזה נערם, אז גם זה מהווה איזשהו אילוץ עיצובי. אז בתוך כל האסתטיקה של הכיסא הזה יש מעט מאוד אפשרות
לייצר אסתטיקה, ונראה לי שפה המעצב התפרע עם החריצים. כן? זאת אומרת, את החורים הוא יצר בצורה יחסית דו-ממדית, אבל כל היתר נובע מתוך העובדה הזאת. כשעברו לתהליכי הזרקת פלסטיק בתוך תבנית, והשתמשו בגז, בתוך ההזרקה השתמשו בבויות גז, או השתמשו בחומר שמקציף את עצמו, אפשר לעבור לאובעי דופן אחרים ולייצר אסתטיקה אחרת. ההדפסה התלת ממדית מאפשרת בצורה הזאת לייצר אסתטיקה שהיא מעט מאוד אילוצים. יש בזה יתרונות גדולים מאוד של חופש עיצובי, אבל יש בזה גם הרבה חסרונות של נקרא לזה עקרונות דומים לתהליכים שראינו בעודפות של קישוטיות וקשתנות, לדוגמה בתקופת הרוקוקו. בואו ניקח דוגמה למצב שבו לחורים יש גם משמעות פונקציונלית. לדוגמה, במקרה של הדבר המודפס הזה, הוא מודפס מחומר גמיש, מאפשר עברור בחלק העליון של של הנעל, מאפשר קפיציות ואווריריות בדומה לסוליות אחרות שהיו נזקקות לאוויר על מנת לייצר את הקפיציות, באמצעות יצירת צווחה תלת-ממדית. את הצווחה התלת-ממדית הזאת אי אפשר לייצר בשום שיטה אחרת. עוד טכניקה שהיא מאפשרת לעשות דברים בתלת-ממד באופן שאי אפשר לעשות בשום שיטה אחרת, זה יכולת לייצר בעצם חלקים נעים באותה יחידה בלי צורך להרכיב אותם. זאת אומרת, לדוגמה, את הסוג, נקרא לזה בד אחר, או העירייה הזאת, יצרו מחלקים חוברים אחד לתוך השני בזמן ההדפסה עצמו. עוד דוגמה לסבכה, כאן בהדפסת סטיינס סטיל, שנוצרת תוך כדי ההדפסה. בוא נאמר, אפשר לייצר את זה בהמלנות רבה מאוד על ידי ריתוחים, אבל זה כמעט בלתי סביר. ניסיונות לייצר רכב ראשון מודפס. רואים אותו כאן בנסיעה. מי שציין את היכולות להדפיס בתים, שוב, זה לא כזאת טכנולוגיה מתוחכמת, בעצם מזרק שנע על זרוע שיודעת למקם את עצמה באמצעות תוכנה ולייצר שכבה על שכבה. כאן זה צוללת שמודפסת, שיוצרה בפסת תלת-ממדית בכמה חלקים. הוויזואליזציה של ההדפסה היא דרמטית, שאנחנו מתחילים להסתכל על חלקים שהיינו רגילים לראות אותם אטומים, עשויים בסבכה. כאן הניסיונות, כאן זה מערכת שעשויה טיטניום. עוד טריק מאוד מעניין בהדפסה, במקרה הזה, זה יצירת החלקים להרכבה בהדפסה אחת. ואתם רואים כאן, החלקים האלה כבר באותה הדפסה, כאשר מפרקים את ההדפסה מהחלקים שלה, ניתן לייצר בעצם את כל היחידה של יחידת האופניים. שוב, זה יוצר גישה אחרת לגישת הצינור. אם אני אקח כיסא אחר שנמצא פה, כיפוף צינורות, אחת הטכנולוגיות היותר אפקטיביות בעולם העיצוב התעשייתי. לוקחים צינור משוחל שמגיע מהתעשייה כמו שהוא,
ובאמצעות כיפוף תלת ומדי מייצרים חפץ קל מאוד יחסית, חזק מאוד, מעט מאוד חלקים. טכניקה שאני מראה אותה בגלל האופניים, מעשה ראשוני מעצבי הכיסאות לשנות ה-20 שהשתמשו בצינורות, בכפרי צינורות, לקחו את אותה, שפה מייצור אופניים. גודל המדפסת. גודל המדפסת. ולפעמים הבדל בין 100,000 דולר ל1.5 מיליון דולר. נראה לי שניסה על אופניים עם המון חיבורים. לא בטוח. אם זה מתוכנן נכון, אנחנו רואים כאן חיבור מתוכנן בצורה מדויקת, יש כאן חיזוק. לא נסעתי על אופניים, אני חייב להגיד. אבל הרעיון הוא מעניין, איך אני יכול לייצר באמצעות מדפסת יחסית קטנה שלטה גדולה. החוזק של המוצר הזה? כן. אני חייב להגיד שאני לא מכיר ספציפית את החוזק של המוצר הזה, אבל בוא נאמר אינטואיציה, ברור שריתוך צינורות הוא יותר חזק, זה ברור. עוד ניסיון בלהשתמש בשפה הזאת ליצירת צווחה, רואים בגישה הזאת, שוב כאן משתמשים בחומר מאוד קל וחזק שנקרא טיטניום. הטיטניום באופן כללי, וכאן אולי נדבר על הפריצה של הדפסה תלת ממדית לעולם המוצרים, הפריצה המרכזית שלהם בתחום הרפואי. בתחום הרפואי מתקיימים כל התנאים המוצלחים על מנת לקיים את היתרון של המדפסת התלת ממדית על פני כל ייצור אחר. אחד, התאמה אישית, מערכת הסריקה התלת ממדית של החלק החסר, אם זה בגולגולת, אם זה בברך, אם זה בלסת, והתאמה האישית שלה לאותו הלסת מצריך ייצור יחידה אחת. שאני לא מחובר לחשמל, כן, זה נכון. בוא נחבר. שכבת בטון דקה, זכה בתחרות על מוצרי בטון. נעליים שמוזרקים בצורה תלת-ממדית. יעבור מהר כי רוצה להיות להספיק. אז אם אנחנו לוקחים את הנושא של נעליים, אחד האפשרויות המשמעותיות היא בעצם להתאים אישית את המוצר לגוף האדם. אם יהיה לנו סריקה ספציפית של הנעל, של הרגל של כל אחד מאיתנו, יהיה משמעות גדולה לייצור היחידני של אותה נעל לאנטומיה הספציפית שלנו, לאנטומיה הספציפית של הבעיות, לדוגמה שיש לנו בחוליות הגב ואחרות. ולכן דוגמה, נעליים היום עוברות מהפכה לייצור דרך הדפסה. כאן רואים כמה דוגמאות של נייק, ופה להזכיר, לציין סליחה, שמגיע למסלול שלנו מעצב בוגר בצלאל ולמד אחר כך ב-MIT שעבד בנייק בתחום הזה של הדפסה תלת ממדית. גם כאן רואים נעל שכולה מודפסת. עכשיו, הדבר הזה יכול לשנות את כל שרשרת התהליכים שאנחנו מכירים כעיצוב תעשייתי. הסיבה הפשוטה היא שבתהליך של ייצור המוני אנחנו בעצם מייצרים תבניות, מייצרים מלאי ודואגים לערוצי השיווק על ידי זה שאנחנו מספקים להם כמויות מסוימות מתוך הנחות יסוד סבירות על כמות הנעליים שימחרו בכל אחד מהמידות, ויש על זה
מדע שלם איך מייצרים מלאים כאלה. נעליים מודפסות מבטלות את השרשרת הזאת. זאת אומרת, כל שרשרת המלאי אינה נחוצה. אם אנחנו מייצרים על ידי הדפסה, אנחנו בעצם מבטלים את הצורך במלאי, מבטלים את הצורך ביצירת מוצרים מיותרים. למה אני מבטלת את הצורך במלאי? אני באה לחנות, אני רוצה לקנות, כל עוד לא מתאימים לי זה אישית כרגע. נכון. אז אני רוצה לקנות עכשיו, אני לא רוצה לקנות עכשיו. אבסולוטלי. זאת אומרת, מה שאת אומרת, אני רוצה את המוצר עכשיו. אז מה שאת אומרת הוא, מה שנקרא, מרימה לי להנחתה, לעובדה שבעצם המגבלה המרכזית של הדפסה תלת-ממדית, ואמרנו זה המהירות, כרגע מונעת ממנה לספק את הסחורה. מהירות ההדפסה יורדות בהתמדה, אבל עדיין הם לא יצליחו לעמוד במהירות הייצור של... אלא אם כן יהיה פה שינוי עוד פעם בכל המודל הצריכה. לדוגמה, אם תזמיני דברים, נעליים כאלה דרך אתר, תעצבי אותם דרך האתר, או מישהו יעזור לך לעצב אותם דרך האתר, ואו שזה ישלח עלייך, או שתבואי למדוד את זה בחנות ותקני אותו. אז כל המודל הזה הוא עדיין בסימן שאלה. כמה ניסיונות. זה אולי דוגמה שמדברת על הרוקוקו של עולם ההדפסה. זאת אומרת, כשאנחנו יורדים, אנחנו יורדים לכמויות קטנות, ראינו, בסביבות 100-150 פריטים, אנחנו משווים את היכולת שלנו לספק את הסחורה של מוצר. אבל בשביל חברות גדולות, אין לזה משמעות. זאת אומרת, 150 זה לא, זה כמות רק להריץ את המכונה. יש, זה בדיוק, אתה ניחשת בדיוק את השקופית הבאה. סביב העולם הזה של ייצור יחידני, נולד בעצם אקוסיסטם שלם. אחד, זה הנושא של קבצים. בדיוק כמו מה שקרה לעולם המוזיקה, קורה עכשיו לעולם הקבצים התלת-ממדיים. אנשים מייצרים קבצים, מעלים אותם לאתרים ומוכרים אותם בסכום פעוט או מחלקים אותם אפילו בחינם בהתנדבות. ואני יכול לדוגמה במקרה הזה לקחת את הקובץ של הארנב הזה שנפתח ככה ואני מכניס את הקוירה בתור צעצוע ואדפיס אותו אצלי במדפסת בבית. תתפלו, זה ז'אנר הולך ומתפשט, הולך וגדל בקצב מטורף. ויש כמה וכמה מקומות, לדוגמה במקרה הזה של פיבר, אני יכול להזמין מעצב לפתור לי בעיה על ידי תכנות תלת-ממדי. חנויות שבהם, או מיזמים שבהם אני יכול להדפיס קבצים, אולי המפורסם שבהם, כאן זה עדיין עוד פעם חנויות של קבצים, אולי המפורסם בהם זהו שייפוויז, זה מפעל של מדפסות, זה יזם שבנה מפעל גדול עם מאות מדפסות מסוגים שונים. למעשה מי שמאתגר אותו רואה שזה לפעמים יותר מהר מאשר לגשת פה לאיזה לשכת שירות פה בישראל ולקבל את הקובץ, שולח את הקובץ, הוא מתמחר את זה במקום, ואם אתה מוכן לשלם פדקס, זה אחרי 3 ימים אצלך בבית. במפעל הזה בעצם מייצרים מוצרים מכל הסוגים, מכל החומרים, והוא לא היחיד. יש מיזמים של שיתופי מדפסות, יש כמה מיזמים כאלה שבהם אנשים שיש להם מדפסת מציעים את עצמם להדפסה. מה, יש לך סטודיו לייצור וקנית מדפסת, היא עומדת בלי לעשות כלום כבר שבועיים, אז למה שאתה עושים אותה
כשירות, ואתה מקבל קבצים ומציע מחיר, אז יש גם את זה. אז השוק הזה בעצם הולך וגדל. אוקיי, עכשיו, לפני שנגיע לשאלות, הייתי רוצה לתת דוגמה אחת לפרויקט שאני עושה עכשיו, שעוסק בתחום של הדפסה תלת-ממדית, שבוחן את האפשרויות של הדפסה לשרת דווקא מטרה אחרת, ביולוגית, לצורכי משתמשים שהם דגים ולאו דווקא בני אדם. בואו נתחיל אולי בהקדמה. מה שאנחנו רואים לפנינו כאן זה אלמוג, שאחת הבעיות המרכזיות היום שהתחממות כדור הארץ ניתנת בעצם להשפעה או מתקיימת השפעה מיידית מרכזית על אוכלוסיית האלמוגים והריפים של האלמוגים ברחבי העולם. בדרך היכרות עם מדען חוקר בתחום הזה, התוודעתי לבעיה הגדולה של הלבנה ותמותה של אלמוגים בצורה מסיבית ברחבי העולם עקב התחממות המים והתחמצנות המים בקצב מהיר הרבה יותר ממה שדמיינו, ובתופעה שלמעשה אלמוגים באזורים גדולים כמו הריף הגדול באוסטרליה לא יכולים לעמוד בה. התופעה הזאת של הלבנת אלמוגים נובעת מהעובדה שזמן קצר אחרי עקה כזאת של חום לאורך זמן, הם פשוט פולטים החוצה את אלמוגים, הם גוף חי, הם פולטים החוצה את העצה ששורה בתוכם ומזינה אותם למעשה, ונשארים חשופים לבנים, ואחרי זמן מסוים מתחילים בעצם לרעוב, ואם המים לא מתקררים מהר והעצה לא חוזרת פנימה, הם גופים ומתים. כדי לשקם ריף כזה, ניתן להתחיל לשתול במקום אלמוגים קטנים כדי שהם יגדלו, ואז יש מעגל מרושע שבו האלמוגים הקטנים האלה לא מצליחים לגדול כי אין להם סיביוזה עם דגים שמאפשרים להם מהרבה סיבות לגדול. אחד מהם זה לדוגמה חומרי הזנה ולקיחה חוצה של כל מיני עצות שחונקות את האלמוג. האלמוג משחרר חומרים כימיים שמשדרים לדגים, בואו אליי, תאכלו את העצות הלא טובות שחונקות אותי. ואז כדי לשבש את המעגל המרושע הזה, אחד הרעיונות היה בעצם לפתח אלמוג מלאכותי שיהווה בית לדגים. ואז בעצם עשינו תהליך שבו סרקנו את האלמוג הספציפי הזה, קיבלנו קובץ תלת-ממדי, ובאמצעות ניסיונות שונים של הדפסה ייצרנו דגמים שונים בחומרים שונים לצורך ניסוי שהתקיים במכון הבין האוניברסיטאי באילת. כאן לדוגמה רואים אלמוג אחד שעשוי בגבס שצופה בחומר שאטם אותו, וכששמנו את הגבס הזה במים הכל היה טוב ויפה, עד שבא איזה דג קטן ונתן לו ביס קטן. עכשיו ברגע שהוא נתן לו את הביס הזה, האלמוג הפך להיות לא אטום, מים נכנסו פנימה והוא הפך להיות גמיש כמו גומי. נכשל. הדפסנו כמה אלמוגים באמצעות טכנולוגיה פשוטה של FDM. כאן אתם רואים את מה שדיברתי עליו, על הספורטים. כל הדברים האלה צריך אחר כך לקלף. אחר כך כבר למדנו איך לעשות ספורטים בצורה יותר מתוחכמת. יפה. אז קודם כל, בלי שזה יהיה בטוח, כל הרשויות להגנת הטבע לא נותנות לנו להכניס את זה למים. אז בוודאי עשינו בדיקות לכל חומר שנכנס פנימה למים. במקרה הספציפי הזה זה חומר שהוא עשוי חומרים אורגניים, זה ביופלסטיק.
אז הוא גם מתפורר, הוא לא בעייתי. הוא גם מתקלה ו-biodegradable. שמנו את האלמוגים האלה, כאן זה אלמוג רפרנס, שמנו אותו בצד באיזה מקום פתוח. שמנו את האלמוגים האלה בניסוי מתחת למתחם המכון הבין האוניברסיטאי באילת. וזו תמונה של אחד האלמוגים אחרי כמה חודשים. קודם כל אתם רואים שהוא התכסה כמו מיני דבריס כזה ביולוגי, ודג שוכן בפנים. לא רק זה, באחת הצילות דג אחד אפילו תקף את המצלמה שלי ככה, כאילו אל תתקרב, כבר ראה בזה את הבית שלו. עכשיו, אחד האתגרים הגדולים כרגע באמת לתכנן את ההדפסה מחומר שיתקלה תוך 3-4 שנים, וכמובן יאפשר לאלמוג האמיתי שצומח לידו לצמוח ולגדול. ומה החומר המדויק שקשור לזה? האם אפשר להכניס בו חומרים שמזינים את הדגים, אפילו מחסנים אותם בפני דברים אחרים? כל אלה שאלות ביולוגיות שכרגע הצוות שאני עובד איתו שואל וחוקר. אתן עוד דוגמה, אנחנו רואים איזה עוד גיגון קטן. צריך להגיד שזה הפעם הראשונה בתולדות המדע שדג ראה באלמוג מלאכותי בית. המשמעות של הבית זה שהוא בעצם מקיים בו את אמצעי הרבייה שלו וכו' וכו'. שאלה אחרונה שקשורה להדפסה תלת-ממדית היא האם באמת היא תחליף את כל מה שאנחנו מכירים היום כייצור תעשייתי, והאם היא תחליף את כל מה שאנחנו מכירים כעבודה במפעל, והאם בעצם היא תשאיר אותנו בעוד כמה עשורים עם בעיית אבטלה מאוד גדולה, כי את כל הדברים ייצרו מדפסות ורובוטים. וזו שאלה מעניינת. כפי שאתם שמעתם בתחילת ההרצאה, אני פחות מאמין בתפיסה הזאת. אני חושב שהדפסה היא כלי אחד מהרבה מאוד כלים מאוד מאוד יעילים ואיכותיים לייצור חלקים. ואחת הראיות הגדולות לזה זה העובדה שכל המדפסות, חוץ אולי מאחת או שתיים שאני מכיר, לא עשויות בהדפסה. הן עשויות בלוחות שגזורות בלייזר, או לוחות מתכת שגזורות בלייזר, לוחות אפילו עץ שגזורים בלייזר. זאת אומרת, אם המדפסות לא עשויות בהדפסה, אז זה אומר שיש עוד דרך לעבור. אבל אין ספק שבתחומים הספציפיים שבהם יש למדפסות יתרון גדול מאוד, וזה בעיקר הנושא של פרסונליזציה, הייצור החד פעמי עבור דרישה ספציפית, או לדוגמה מרכיב אנטומי, קסדה לראש, דברים שקשורים לגוף האדם, במיוחד בתחום הרפואי, רכיבים שהם עבור מוצרים יחידניים, ספורים, בייחוד לתרחישי קיצון. אנחנו רואים את זה, את ההדפסה הזאת מתקיימת בתעשיית החלל, בתעשייה הצבאית. שם לערך המוצר כספי יש ערך מאוד גבוה, אז יחסית אין בעיה לשלם את המחיר הגבוה של ההדפסה. וכמובן, היכולת לייצר אסתטיקה שהיא חדשה או בלתי נודעת. עדיין אני חושב שייקח זמן רב עד שאנחנו נראה הרבה מאוד מהמוצרים שאנחנו מכירים עוברים מטכנולוגיות, נקרא לזה מסורתיות, לטכנולוגיות של הדפסה תלת-ממדית.
תודה רבה. השארתי זמן לשאלות, כי בתשע וחצי אנחנו היום. כן. יש משהו שמתעסק עם שילוב של רובוטיקה והדפסת דאטה למחשב. נכון, יפה. ואנחנו מדברים על בינה מלאכותית שגולשת את ההחלטות. שאלה מצוינת. בואו ניקח רגע. שאלה ראשונה, נשים רגע את הרובוטיקה בצד, נדבר על בינה מלאכותית. בינה מלאכותית קשורה לטכנולוגיות התכנון התלת ממדי. זאת אומרת, אם עד היום את הכיסא הזה תכנן מהנדס יחד עם מעצב, עם העובדה שהבינה נמצאת בראש שלהם והם יודעים לייצר את הקובץ על פי אותם אילוצים שנדרשים, השלב הבא של תוכנות טיבם עובר בעצם לתהליך שבו התוכנה מייצרת את החלק. זאת אומרת, אנחנו רק אומרים את האילוצים ובעצם תוכנה מייצרת את החלק. אפשר להגיד שלמעשה הקייק, אני לא יודע אם אני מגיע רגע לקייק, במאמר על הקייק הם ציינו שכך הם תכננו אותו. זאת אומרת, הם נתנו את הקליפות ואת כל אותו מרקם של מטריצה תכנן המחשב באמצעות בינה. גם בתחומים האחרים, אז למעשה אנחנו מדברים על עיצוב ללא מעצב, או למעשה המעצב עובר קומה, הוא מגדיר יותר את האילוצים, והתוכנה מייצרת את הדברים. וכמובן, יש עוד מרכיבים שקשורים למשין לרנינג. התוכנה לומדת את התהליכים, ומעצב מנחשת אותך. אנחנו עובדים, מעצבים תעשייתיים עובדים היום על תוכנות שהיו מהפכניות בשנות ה-90, מה שנקרא סוליד מודלינג, תוכנות פרמטריות שהקדימו את התוכנות שמתרחשות היום, לדוגמה, בארכיטקטורה, פחות בעשור וחצי, והן פרימיטיביות. זאת אומרת, מי שעובד על סוליד וורקס מכיר את זה, שהוא עושה משהו ופתאום התוכנה אומרת לו, לא, אי אפשר, אי אפשר, זהו. אז אתה צריך להתחיל לפתוח ולראות. הדברים האלה תקועים. כרגע, האתגר שאתה אמרת הוא מיושם בעובדה שתוכנות כבר לא יגיעו לך אי אפשר. הם ינחשו את מה אתה רוצה לעשות, הם ייצרו את הצורה, ואם אתה תעשה טעויות, הם יתקנו אותך. אם אתה עושה טעויות, הם יגידו לך, רגע, אתה לא יכול לעשות את זה, אבל התכוונת לזה או זה או זה או זה. מעשה התוכנות שאנחנו עובדים עליהן הם כמעט לא השתנו ב-15 שנים האחרונות. וכמה וכמה יוזמות בשנתיים האחרונות התחילו להתניע בכיוון הזה של אינטליגנציה מלאכותית והיכולת של המערכת ללמוד את מה אתה רוצה לעשות ומה אתה עושה. זו שאלה מצוינת. השאלה השנייה לגבי רובוטיקה, דיברנו על זה באמת בדרך, רובוטיקה היא מאוד טובה בלהחליף בני אדם. ומי שמגיע ללונדון בחודש-חודשיים הקרובים מומלץ ללכת לראות תערוכה שעוסקת בתחום הזה של רובוטיקה במוזיאון המדע. ובסקירה שאנחנו רואים על רובוטים, למעשה השילוב שלהם עם מדפסת הוא עובדה שקודם כל הרובוטים, אלה שעובדים על רובוטים, רואים במדפסת סוג של רובוט. זה כל רובוט שמזיז, אמר דבר, דבק חד. הדבר השני הוא שכל התהליכים שקשורים להרכבה, כל התהליכים שקשורים להעברה, להזזה, לחיבור, להכנסה לתוך הקופסה, לסגירתה, כל הדברים האלה רואים אוטומציה כבר היום. ולמעשה האוטומציה היא עושה שינוי מהפכני היום בתהליכי הייצור, בעובדה של מעשה אין משמעות היום לייצור. אם ב-15 שנים האחרונות סינף הייתה בעצם אזור התעשייה של העולם, כמו שלנתניה יש אזור תעשייה, אז לעולם היה אזור תעשייה שנקרא סין, הדבר הזה יתחיל להשתנות, והוא ישתנה על ידי הכנסת רובוטיקה ומדפסות לתוך התהליכים, כך שלא יהיה יתרון לייצר את המוצרים מחוץ
למקום הרכישה שלהם. זאת אומרת, שינוע של נעליים מסין לארצות הברית בהדפסה תלת מימדית הוא לא הגיוני, הוא לא כלכלי, הוא לא מסחרי. כן? זאת אומרת, הדיסטריביושן של החלוקה של הייצור תחזור להיות בעצם אחורה, במקום לרכז את הכל במקום אחד כמו סין, היא תחזור לארצות היעד. והסינים יודעים את זה, והם רכשו את חברת הרובוטיקה השנייה בגודלה בעולם. כן. מה לגבי ההתמסה בתחום הננומטרי? בתחום מה? ננומטרי, בגדלים ממש ממש. קודם כל, אני לא בקיא בננומטריה כל כך. באופן כללי, מה זה ננומטריה? ננומטריה זה כמו שאמרתי, שיש מדפסת בגודל מטר, שעושה את האופניים האלה. אז היינו אומרים שזה טכנולוגיה של מטר. כי ננומטר זה גודל. נכון שאנחנו יורדים לננומטר, אנחנו עוברים לעולם אחר של אטומי, וכן? אז אני לא בקיא בנושא הזה, אבל בפירוש יש מערכות שמייצרות, לא באמצעות הדפסה, אבל מייצרות צורות בתחום של ננומטריה, ויש לזה כמה דוגמאות. בתעשיית הצ'יפים. בוודאי. אבל תעשיית הצ'יפים עוברת בשיטה של... מה? של... דפוס אחר, כן. רוב הדוגמאות כאן היו על מוצרים מסדר גודל אנושי, נגיד חפץ אפשר להחזיק ביד. אבל בטח חלק מהיתרונות כמו חורים או חוזק או אסתטיקה, אפשר ליישם גם סקלות של בניינים למשל. לגמרי. אז איפה זה, מה שתגיד על זה, חוץ מהמזרק של הבטון? תראה, באופן כללי, אנחנו בתחילתה של הטכנולוגיה. זאת אומרת, היות ו בניין, אני לא ארכיטקט ואני לא מבין כל כך בבניין, אני גר בבניינים, זה הידע שלי על בניינים. אבל מתוך ההבנה של מוצרים מהסוג הזה, אני יכול להגיד שבניין הוא מוצר מאוד מאוד מורכב. אם אנחנו רואים כאן מערכת של קבלים שעוברת, ראינו את זה באופניים האחרות, מערכת קבלים שעוברת פנימה וכו', מערכת של בולמים, בבניין יש הרבה יותר מזה. כן? יש צנרות, יש מערכות ותתי מערכות ומיזוג אוויר וכו' וכו'. אז אני אומר, לעבור ממזרק שמדפיס, שפשוט מוציא קצת בטון ועושה קיר, לעבור באמת לקפוץ טכנולוגיה, זה דורש הרבה יותר פיתוח, הרבה יותר מחקר ופיתוח. בעניין הזה, אני חושב שאנחנו ממש ממש בתחילתה של הדרך, ואין לי ספק שזאת הדרך. אין לי ספק שעולם עולם הבנייה נמצא על ציפה של מהפכה, ושמאי אסיף שנמצא כאן מדבר על זה בעוז, שחלק מההייטק היום, בגלל הנפח של הבנייה שצריך להתרחש במדינה הזאת, שמאי אסיף אומר שמדינת ישראל צריכה להכפיל את עצמה עד 2048, נכון? כן. עכשיו, זה הצעה של שבוע שעבר. אז השבוע אני אומר, כדי לעשות את זה, ושאתה מסכים איתי, נכון? צריך לקפוץ טכנולוגיה. אז אם אתה מדבר על הדפסה, אני מדמיין משהו אחר. אני מדמיין ראש שהוא לא מזרק, אלא משהו שהוא יש בו הרבה ראשים שמייצרים הרבה תתי מערכות בו זמנית, עם רובוטים שמכניסים ומוציאים ודברים וזה, והם יוצרים את הדבר המורכב הזה שנקרא בניין, כי זה דבר מאוד מאוד מורכב. כן. אני רוצה פשוט להוסיף, אני חושב שמתוך הדברים שלך, פשוט לקחת אותם, כמו שהם, יש שתי תכונות של בניינים שהן תיאורטית מתאימות מאוד לתפיסה הזאת. אחד, בעיקרון, כל בניין הוא דבר שונה. נכון להיום, כמובן, היו תקופות שבהן היו הרבה יותר סטנדרטים וכולי, אבל יותר ויותר, או בכלל, אופייני שבניינים הם customized והם אינדיבידואליים, זה דבר ראשון. ודבר שני, בגלל הגודל והכובד שלהם, שנובע מאספקטים רבים אחרים, הם כאלה שנבנים במקום. בניגוד, אי אפשר להביא אותם, יותר קשה להביא בניינים מסין מאשר אופניים. אז יש שתי סיבות, לפחות בחיתוך התיאורטי שאתה עשית, שאומרות שהבניינים זה הדבר הבא
שיעשה במדפסות תלת-מימדיות או בדרך כזאת או אחרת, כפי שאתה מדבר עליה. בדיוק. אז אני אומר עוד פעם, אני חושב ש... אני מקווה שישראל תהיה חלוצה גם בזה, כי אני לא חושב שיש לנו את כל הכלים להיות חלוצים בתחום הזה. אבל אנחנו מתגרים עכשיו בבנייה כדי להגיע לזה. כן, אבל אנחנו מכירים את העובדה שצריך אקוסיסטם שכולל כלכלה, בעיקר משקיעים, כדי לגרום לסוג הזה של הייטק לצמוח. וצריך לשנות, או אני חושב שזה יקרה, אבל האתגר הוא לשנות את הדעה של משקיעים ושל אנשי טכנולוגיה בעובדה שזה זה שטח ששווה להשקיע בו, ולא לואו-טק, יש פה הרבה מאוד הייטק. צריך לשכנע את גוגל שכדאי להשקיע. לא יודע אם גוגל היא הדברים, דווקא... מכוניות אוטונומיות, בתים אוטונומיות. אבל לא על ידי בני אדם. אני בהחלט חושב שזה הדבר הבא, אבל הפתרונות הקיימים הם מאוד מאוד ראשונים ולא נותנים את הפתרון. עוד שאלות, כן. נכון. קודם כל, השאלה שלך מצוינת, מהסיבה שזה בדיוק האתגר. האתגר כיום הוא לעבור מהשלב הזה של שכבות מאוד מאוד קטנות של עשירית המילימטר ופחות, לתהליכים אחרים, בגלל בעיית המהירות. בגלל בעיית המהירות, האלמוג שהראיתי לכם הודפס, לקח 19 שעות. זה משהו כזה. אז... כן. אז יש היום פיתוחים, התחלה של פיתוחים, שלדוגמה בתחום הלייזר, אז במקום להעביר נקודה אחת, מעבירים בו זמנית הרבה מאוד נקודות בתוך נוזל, ופרוטוטייפים כבר קיימים של תהליכים כאלה. שילובים של, לדוגמה, סריגה תלת-ממדית יחד עם הדפסה, נעשים גם כן מחקרים בתחום הזה. בואו נתקל על זה, בסך הכל, אנחנו זו טכנולוגיה צעירה מאוד, בתחום טכנולוגי של, נגיד, המדפסת הראשונה אמרנו משהו כמו 30 שנה, זה לא הרבה. אין ספק שהעשור האחרון נתן דחיפה מאוד גדולה. צריך להגיד שהרבה חברות שהשקיעו בחברות מדפסות התאכזבו מהתוצאות בגלל ההייפ הגדול סביב הדבר הזה שהכזב. היום הרבה מאוד מהמדפסות נרכשות לכל מיני בתי ספר ומרכזי אוביסט, והמעבר לתעשייה לא ממש התרחש. אולי אני אציין כמה סטארט-אפים שקיימים בישראל שעוסקים בתחום הזה. סטארט-אפ אחד מנסה לייצר באמצעות הורדה של פסים, קשה לי לתאר את זה בלי להראות תמונות, אבל דרך הורדה של כמו מקרונים כאלה ופה זמנית, והיתוך באמצעות לייזר, זאת אומרת מוריד חוט אבל החוט לא חם, ובאמצעות זה הם מצליחים לייצר חומר פוליפרופילן, שהוא חומר זול מאוד במהירות גדולה מאוד. הם באמת סטארט-אפ צעיר שמחפש השקעה, and they struggle. אבל אם הם יצליחו, זה יהיה באמת פריצת דרך במעבר מהדפסה לצורך הפרוטוטייפ להדפסה לצורך ייצור. אחר כך. רוצה להשקיע. אם את רוצה להשקיע, אז יש לי את הפרטים שלה. לא, פשוט ברח לי. סטארט-אפ שני נקרא פלקסימטר, נכון? אלכס, פלקסימטר. סטארט-אפ שמייצר באמצעות בעצם אלגוריתם חכם, הוא מייצר במהירות יותר גבוהה
במקום להשתמש בחוט הוא משתמש בגרגירים וחומרים, מחומרים שונים כמעט בכל חומר. הוא גם עושה את המעבר הזה, הוא מתחיל לעשות את המעבר הזה. אלכס שנסע איתי בדרך סיפר שהוא ייצר עכשיו שתי כיסאות כאלה לפרויקט עבור ילדים נכים, גם מהסוג הזה שצריך להתאים את המוצר עבור המשתמש. גם טכנולוגיה מאוד מעניינת, גם מחפשים משקיעים דרך היום. אז אנחנו רואים, אלה התחלות ראשונות. התחלה נוספת מעניינת, חברה שנקראת מסיבית, שמייצרת דגמים מאוד מאוד גדולים באמצעות הוצאת משחה שמוקרנת עליה אור אולטרה סגולי. כל אלה ניסיונות ראשונים לעשות המעבר הזה מ-Rapid Prototyping, אולי זה המושג הכללי שאנחנו מדברים עליו עד היום בהדפסת תלת-ממדית, איך אנחנו מייצרים פרוטוטייפ מהיר שבעצם ידגים את המוצר שיוזרק אחר כך בהזרקת פלסטיק. המעבר הזה הוא המעבר ל-Rapid Manufacturing. הוא לא טריוויאלי, הוא ייקח זמן, אבל אני מאמין שיהיו פריצות דרך נוספות. עוד אולי דוגמה מעניינת של ניסיון שנעשה בחודש האחרון, MIT במימון של חברת הרהיטים סטיל קייס, הזריקו חומר פלסטי בעובי יחסית גדול, מקרוני של 3 מילימטר, בתוך ג'ל שקוף. ואז הג'ל מהווה את הספורט, והם יחסית מייצרים תוך חצי שעה כיסא. טכנולוגיה מעניינת, לא יודע מה המגבלות הנוספות שקשורות בג'ל הזה ועלויות שלו וכו', אבל ניסיון מאוד מאוד מעניין. דעתי סיימתי, 9:30, נכון? טוב, אם מישהו ירצה עוד לשאול אותי שאלות, אני אהיה פה למטה בכניסה, אנחנו צריכים לפנות את המקום כי זה הטכניון.